בוקר טוב, מרשה. בוקר טוב, רומא. שמח שמצאת זמן לדבר איתי. קודם כל, אני יודע שאת מיום ראשון בעצם בסביבה שלך, בעיקר באילת. אוהדת זה כבר יותר משלושה שבועות. מה הסיכום הביניים, הומאופתי כמובן, שאת יכולה להתחיל ממנה? וואלה, קשה לגעת. אני בדיוק חשבתי על זה הבוקר, כי יש לי הרגשה שאנשים כל כך אסירי תעודה שאנחנו בכלל מתפנים להיות איתם ולהיות שם בשבילם, שאני קצת חוששת שלפעמים הם עוזרים, שהם אומרים שזה עוזר, ואני לא בטוחה שזה תמיד עוזר. ולא יכול להיות שכולם פוס שנוהגים להגיד את זה. אני לא באמת יודעת, אני כן יכולה להגיד על המשפחה שלי שהיו לי כמה מקרים, ועל הקהילה שלי שזה משמעותי מאוד מאוד מאוד, אבל סך הכל אני לא מקבלת המון פולו-אפים והמון תגובות מהאנשים שנתתי להם רמדיז באילת, ואני חושבת שכבר נתתי למאות. מה את חושבת, מה הסיבה לזה? תראה, בשבוע וחצי הראשונים, אני ואחר כך אוהד הצטרף אליי, היינו במלון ים סוף באילת, שלשם הגיעו מניר עוז וכרם שלום, ואני חושבת שהקהילה עדיין הייתה כל כך בטראומה והלם ושוק, וכל כך עטפו אותם, והם קיבלו כל כך הרבה דברים, והם כל הזמן קיבלו בשורות כל כך רעות, שהם לא ידעו בדיוק מה קורה, וכשהגענו לשם, ישר קלטנו שאנשים כל כך רגישים, אנחנו לא יכולים להתנפל עליהם, וכן, כשחזרנו אחרי יום, וכשחזרנו אחרי יומיים, ואחרי שלושה ימים, היינו מתקשרים, כי תמיד לקחנו טלפונים, ותמיד נתנו את הטלפונים שלנו, והיינו מתקשרים, אני ואוהד, והרבה פשוט לא היו עונים, וכן, היו כאלה שאמרו שכן, אבל אני חושבת שבגלל שבשבוע הראשון, בכלל בשבועיים הראשונים, ובעצם עדיין עד היום, האירוע הזה לא נגמר, הם כל הזמן מקבלים עוד ועוד ידיעות רעות, ואם הייתה המשפחה שהצעתי להם לרדת מהמלון לים 20 מטר, שאולי זה יקל עליהם, והם אמרו לי שהם לא יצאו מהמלון, ואם אחרי 4 ימים פגשתי אותם למטה שהם יורדים לים, אז כן הייתה הקלה, המצב שלהם בגלל החיים הוא קצת משתפר, אבל אני לא יכולה להגיד על האנשים האלה כי אני לא יודעת, אם הייתי בתוך הקהילה, וגם הייתה לי הרגשה שמה, היום אני כבר מתנדבת במקום אחר, אבל הייתה לי שמה בים סוף הרגשה שקשה להם לדבר עם מי שלא עברו את הזוועות, שקשה להם להאמין שמישהו יוכל להרגיש את מה שהם עוברים, הם צודקים. אבל כן, בים סוף, כבר ביום השני, יצרנו קשר עם האחות של ניר עוז, ויצרנו קשר עם החמל של הכרם שלום, וכן יפנו אלינו אנשים, ועברתי על תיקים שכתבנו אז, והסתכלתי עליהם, וכן היו הצלחות. אני אוכל לתת מקרה של הבחור שהגיע אחרי 4 ימים, כבר לקראת הסוף של השבוע הראשון, הוא הגיע בגלל כאבים מאוד קשים בכתפיים, הוא אמר שהוא היה בכיתת כוננות וסחב הרבה פצועים ועבד מאוד קשה. הוא גם דיבר על דפיקות לב, הוא אמר שישן, עוד קושי לאכול, וכן נתנו לו ארניקה ונתנו לו אקונייט, ולפחות למחרת שדיברנו איתו כבר לא היו לו כאבים. אז כן יש הצלחות, הצלחות הן קטנות, הטראומה כל כך גדולה שמה. אז יש לי כמה מקרים, כאילו, ממה נתנו שמה, אבל אני לא יודעת אם זה רלוונטי כרגע. זה רלוונטי מאוד, בואי נעבור על המקרים. אז הכי פשוט היה הכלבים, באמת הגענו לשם, זה היה מרגש לראות בכלל, המלון הספציפי הזה קיבל אותנו בזרועות פתוחות, יחסית לסיטואציה, ונתן לנו מקום, והמקום היה צמוד לחמל של כרם שלום, ועזר לנו לארגן דברים,
והכלבים, הסתובבו שם עשרות של כלבים בתוך הלובי, ומלא ילדים צועקים בשמחה, ומלא השתוללות של ילדים. זה עשה אווירה טובה. ברגע הראשון אתה לא מרגיש שאתה נכנס למקום שאפוף באבל, אז באמת בכלבים היה הכי קל לטפל, כי אנשים שבאו היה להם נוח לבוא אלינו דרך הכלבים, ונתתי להם אקונייט ופוספורוס ובודילאה, ואפילו ביום הראשון שהגעתי לשם בכלל, כל הקטע של אילת הוא התקדם מאוד מהר בגלל הקשרים של רותם ג'קסון באילת, וביום הראשון שהגעתי לים סוף היא הפנתה אותי לבחורה שעובדת עם, שלמדה הומאופתיה של כלבים אצלה, והיא למדה אצלה והתמקדה בחיות, והיא באמת יצרה מיד קשר עם כל בעלי הכלבים, ואחר כך היא כבר לא באה, אבל הם המשיכו להגיע אליי ואלוהז, ונתנו להם פוספורוס ואקונייט ובודילאה, ובאמת אני חושבת שפגשתי אולי 8-9 כלבים, וזה עשה מאוד טוב למשפחות של הכלבים, שהכלבים היו מוכנים לצאת, שהם היו פחות לחוצים, התחילו לאכול ולחזור לרגיל שלהם. הבעלים של הכלבים אחר כך גם פנו? בעקבות הטיפול ב... לא. לא, מעניין. לא, מאוד הופתעתי מזה ומאוד התרשמתי מזה שלא. לי היה מקרה של משפחה שהגיעה קודם אמא ואחר כך בת ואחר כך הביאה את בן, ואז לפגישה הם הגיעו עם כלב, עם כלבה ג'סי. והם ראו את השיפור בג'סי, וזה בשבילם היה משהו כל כך חשוב, משהו כל כך מרכז כל המשפחה סביב זה, הם דיברו הרבה על זה, וכאן דוגמה שמשפחה מביאה את הכלב, אבל דרך הכלבים חשבתי שדרך בעלי חיים כן ייפתח שם איזה משהו, לא במקרה שלך, לא במקרה שלך. כן. אז באמת הבחור שהגיע אלינו מהכיתת כוננות, הוא קיבל ארניקה 1M, ואחר כך גם נתנו לו אקונייט 10M, והוא קל לו, במיוחד הוא דיווח על ההקלה הפיזית, והוא פגש אותנו שוב אחרי 4-5 שעות במלון. אז זה היה כיף לשמוע. הגיעה אליי אחות של בחורה שהיא לא יכלה לצאת מהחדר, שסיפרה שאחותה שהיא בוכה כל הזמן ללא הפסקה, יש לה 3 ילדים קטנים והיא בהיריון והיא לא מוכנה שהם יזוזו ממנה, בעלה מורדם ומונשם בתל השומר, ונתתי לה אגנציה, וכמה שעות אחרי זה, היא בכלל קיבלה הודעה שתבוא מהר לתל השומר, כי מורידים את בעלה מהנשמה שתגיע לשם. והרגישה יותר טוב ישר עם האגנציה, נתתי לה 10M, אמרתי לה לקחת פעם בחצי שעה, 3 פעמים, הרגישה הרבה יותר טוב. הרבה נתתי אקונייט, לפעמים נתתי אקונייט עם גודליה, אני חושבת שכל הסיפורים נגעו לי, אבל אחד הסיפורים שנגעו לי במיוחד, אני עושה כבר כמה שנים קבוצת יוגה שאנחנו נפגשים כל יום בשש בבוקר, ואחת המורות ביום שני בשבוע הראשון של המלחמה השאירה לנו הודעה שאימא שלה, אחותה, גיס שלה ושלושת הילדים נרצחו, והיא יוצאת מהקבוצה לכמה זמן. ובאותו השבוע הראשון של המלחמה, האחות של ניר עוז הפנתה אלינו בן אדם מבוגר עם הקשיים להירדם, והוא ישב איתנו, דיבר איתנו באנגלית, ומעט מאוד בקאז'ואל כזה, דיבר על זה שכשאנשים מבוגרים נמצאים בזוגיות שנייה, הם הרבה פעמים לא חיים באותו הבית. ואז הוא התחיל לדבר על הבת זוג שלה, מה הם היו עושים ביחד, ועל החיים, על הבת זוג שלו. מה הם היו עושים ביחד, ועל הילדים שלה, ועל הנכדים שלה, ומה הם היו עושים ביחד, ואיך היא הגיעה לארץ, והיא הגיעה לארץ ונתן את השם, קיצור זה השם של המורה ליוגה. ולא אני נתתי אקונייט, אבל גם נתתי, לא, סליחה, נתתי לו אגנציה, ולמחרת הוא בא אלינו ואמר תודה רבה שהוא מרגיש הרבה יותר טוב, אי אפשר לדעת. כי רוב האנשים האלה כבר בשלב הזה, כבר ביום הראשון שהייתי שם, פגשתי את סגן מנהל הבית חולים בתוך המלון,
ואני יודעת שחילקו שם תרופות פסיכיאטריות בלי סוף, ובצדק אולי, אולי לא, לאנשים האלה. עכשיו הוא לקח גם משהו לשינה, והוא גם לקח את הרמדי שלנו. אחר כך נתתי לו בקבוק של בודילאה, שכל פעם שיהיה לו קשה, שישים שלוש טיפות על הלשון, נתתי לו בודילאה 200C. ואין לדעת, אני לא יודעת מה קרה, הרמתי לו טלפון אחרי זה והוא לא ענה. אז באמת אני ואוהד חילקנו הרבה אקו נייט למנהלת של צחי של כרם שלום, שאמרה לנו שהיא לא מצליחה לישון מרוב זה שהיא עושה כל כך הרבה דברים. נתתי קליפוס 200C שהיא אמרה שמאוד עזר לה. ואחרי זה עוד פסיכולוגים ומטפלים סוציאליים שהיו שם אילתים הגיעו אלינו וגם אמרו, וואלה, אולי תתני לנו עוד קצת טיפות. נתתי להם, אמרו תודה, לא פגשתי אותם שוב, כי הם כל יום היו במלון אחר. אני חושבת שזה שאנחנו התמדנו והגענו כל יום, או כמעט כל יום למלון ים סוף, הם כל יום ראו את אותם הפרצופים, זה עזר. כי באמת ראיתי שהפסיכולוגים והעובדים הסוציאליים, אחר כך לא מצאתי אותם, הם התפזרו והיו בעשרות המלונות באילת. ונתנו לכולם, לכולם כתבנו בגדול את הטלפון שלנו, שנשמח אם הם יחזרו אלינו, וזה רק יעשה לנו טוב לעזור להם, וזה לא קרה פעם אחת. לא במלון, ואחרי שהייתי שם, אחרי השבוע השני, הרגשתי שאולי באיזשהו מקום אני מבזבזת את הזמן שלי שם. אני השארתי עשרות הודעות שאנחנו, אני ואוהד, נשמח לבוא, לעזור, רק התקשרו, ואמרתי, בלה, אני אחזור לאזור של המועצה האזורית שלי, אני יודעת שהגיעו מלא מפונים, ופנו אליי, לא, אני פניתי, למי שריכז בכל היישובים את אנשי קשר, ורק ביישוב אחד פנו אליי שנבוא לעזור. אז באמת הגעתי לעזור בלוטן, באותו השבוע ענת בן דוד, הומאופתית ותיקה, הגיעה ליישוב שלי כי הבת שלה גרה בצפון, והיא לא הייתה מוכנה להישאר שם, לא הייתה מוכנה ללדת בנהריה, והיא באה ללדת אצלנו ביישוב, אז פגשתי את ענת וביחד הלכנו ללוטן, ופגשנו שם משפחה, ואחרי כמה ימים פגשתי שם עוד משפחה. אבל, שוב, לא התכוונתי לחזור לעבוד במלונות באילת, ואמרתי, וואלה, אולי, לא יודעת, נראה מה יקרה. ולנו קרה אסון ביישוב, אחד הילדים שלנו היה במסיבה, בהתחלה היה נהדר, נראה לי שאחרי 5 ימים, מצאו את הגופה שלו, אז גם הרבה אנשים ביישוב היו צריכים עזרה. בלוויה הלכתי עם ארניקה ועם איגנציה, וברור שעצובים בלוויה, אבל כשראיתי שאנשים שקרובים אליי מפסיקים לנשום ולא יכולים לעמוד על הרגליים, חילקתי המון איגנציה, וכולם פנו אליי אחר כך ואמרו שזה מאוד עזר להם וממשיך לעזור להם. ובאמת בשבעה פגשתי אנשים מאילת, ופגשתי בחורה שמנהלת את עמותת לתת באילת, והיא שאלה אותי מה אני עושה בימים האלה, וסיפרתי לה על החוויות שלי במלון, והיא אמרה, את חייבת לבוא לחנות שלי. החנות שלה זה לא בדיוק חנות, כי זה כמו חנות, אבל לא משלמים שם, מקבלים הכל חינם. היא פתחה מקום במול הים, שזה המול המרכזי באילת. היא בחורה מאוד מרכזית באילת ויש לה המון קשרים, והיא קיבלה שם מקום, והיא אמרת, בואי, את חייבת לשבת איתי שם. ובאמת מאז אני מגיעה כמעט כל יום למרכז תמיכה במשפחות, זה נקרא, אבל זה באמת רק למפונים. ובניגוד לרוב המקומות שהומאופתים צריכים להילחם כדי להגיע ולעזור, אז היא פתחה לי שם כל מה שאני רוצה, היא ממש פרגנה לי פינה, וכמובן שזה באמצע המול, אבל אפשר ליצור שם תנוחה אינטימית, ובאיזשהו מקום אני מרגישה שזה שאני הולכת לשם לבד, זה יוצר יותר אינטימיות. כי כשהייתי עם אוהד בים סוף, אז זה היה טוב, כי עבדנו ביחד על המקרים, והתלבטנו ביחד מה לתת, וזאת הייתה תמיכה רגשית,
בכלל, זה היה כיף לעבוד ביחד, אבל אני חושבת שמבחינת הבן אדם שעומד מולי ונפתח מולי, אז יותר קל לו לעשות את זה עם בן אדם אחד, ולא בפני שניים. ומה שקורה שם במרכז תמיכה, זה שגם פשוט האנשים שמגיעים, האנשים שמתנדבות שם, הם אומרות, תראו, יש כאן את מרשה, אולי יכולה לעזור להם. וגם אני יושבת שם מהצד, מסתכלת, מקשיבה לשיחות, קולטת אנשים בעיניים. אני חושבת שהכי קל לי לקלוט את האיגנציה. ואז אני בעדינות ניגשת בדרך כלל תספרי, אנשים איך את קולטת את שקולטים. איגנציה? איך את קולטת איגנציה בימים האלה? אני קולטת עצב מאוד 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 עמוק. עכשיו, כשאני קולטת את האיגנציה, זה לא תמיד איגנציה, לפעמים אני מדברת עם הבן אדם ונותנת לו משהו אחר. אבל יכול להיות שזה משהו שאני קולטת את זה כי זה יושב עליי, או אני לא יודעת. אז איך את קולטת איגנציה? איך אני קולטת איגנציה? עצב תאומי. עצב תאומי, הם באות לשם ומחייכות ואומרות תודה למתנדבות הנפלאות שעוזרות להם, ובכלל הזילי הזאת מעמותת לתת, יש לה פנקס, וכל מה שבן אדם מבקש היא רושמת והיא משיגה להם. יש לה תרומות בלי סוף, והיא דואגת, היא דואגת שיהיה להם, היא דואגת שיהיה להם. ותמיד יש לה צ'ופרים להוציא לעוד אנשים ולילד, ואם היא קולטת שיש איזה ילד שקשה לו, או... המקום באמת מדהים, מדהים שיש מקומות כאלה. אבל אני יכולה לספר לך גם מהסיפור, מה שלי קרה בשלושה שבועות האלה, בכלל השבת תפסה אותנו בדהב, היינו ביחד 11 מבוגרים ושתי תינוקות מהמשפחה, נסענו לחגוג איזה אירוע משפחתי, הגיעו גם מחול, ואחת הקלות נכנסה להתקף חרדה אמיתי, והיה לי אקונה את אחד האם, וזה מאוד עזר לה לצאת בשקט מהמלון ולחזור הביתה. כשהגענו הביתה זה כבר היה כמעט חצות, למחרת פרסמתי בקהילה שמי שרוצה שיפנה, וכבר התחילו להגיע מפונים. הגיעו מפונים מחולית באותו היום כמה משפחות אלינו, ולקח להם כמה ימים, פגשתי אותם במקרה, או שום דבר לא במקרה, באותו היום, והם אמרו שטוב שאני קיימת והם יגיעו. לקח להם כמה ימים עד שהם הגיעו, אבל הם הגיעו. הבת שלי, שהיא עוסקת בהפקות ומילדי המסיבות, והיא באמת הכירה כמעט את כולם במסיבה, היא לא נסעה למסיבה, זה הנס שלנו, וכשנהיה לי קשה, אני חושבת על הנס שלנו, היא התכוונה למצוא למסיבה עם הנכדה שבאה מגרמניה, והם לא נסעו בגלל שנסענו לסיני. אז היה לנו את הנס הזה, והיא באמת הייתה מאוד, לא יודעת, ילדה רגישה, אבל היא תפקדה, כל הזמן היא תפקדה, ובעצם היא קלטה אצלנו ביישוב את כל האנשים שבאו לקשת, למשפחה של קשת שנהרג במסיבה. ובאמצע השבעה, נראה לי שביום הרביעי של השבעה, אני מתעוררת ב4:30 בבוקר, אני שומעת אותה זוחלת על הרצפה לכיוון המיטה שלנו, אמא, אני לא יכולה לעמוד על הרגליים. לא יכולה לעמוד על הרגליים, אני כאילו משותקת, אני לא יכולה לעמוד על הרגליים. אני, המרפאה שלי זה בערך 5 מטר מהבית, רצתי למרפאה, מה אני אתן, מה אני אתן, ועבר לי בראש הרשימות של רונן לוי ורחל שבי, שאיזה מלאכית פרסמה את זה בקבוצה, בהתחלת המלחמה אמרתי, יאללה, קמפו, נתתי לה קמפו 200, נתתי לה פעמיים בהפרש של 10 דקות, היא קמה, שלשלה, נשמתה, נכנסה למיטה וישנה 17 שעות. אחר כך המשכתי, אני חושבת שנתתי לה אולי עוד איגנציה, אולי נתתי לה עוד פעם קמפו, אבל אני חושבת שזאת רמדי שבאמת חשוב לזכור אותה למצבים האלה.
כמובן שטיפלתי גם במשפחה של קשת. האנשים שמגיעים אליי לאילת עכשיו, לא אליי, למרכז של זילי, של לתת במול הים, שבאמת אם מישהו שומע את ההקלטה הזאת ואתם מכירים את אילת, אז זה באמת מקום נהדר, כי זה כמו חנות יד שנייה, אחלה בגדים יש שם, וכיף להגיע, וזה נותן אשליה כאילו שהחיים חוזרים לנורמל. אתה הולך, בוחר לך בגדים, הכל תלוי כמו חנות יד שנייה, אתה מסתובב במול, כאילו שהדברים נורמליים. אז האנשים שמגיעים אליי לשם, זה באמת אוכלוסייה אחרת מהקיבוצניקים. זה בעיקר אנשים משדרות, אנשים מדהימים, משדרות, מאופקים, מנתיבות, ויותר מהמושבים של העוטף. יותר קל להם, אני חושבת, לבקש עזרה. אני חושבת שהם גם פחות עטופים בעזרה. יותר קל להם לבקש עזרה, אני חושבת שאני רואה, לא יודעת, כמעט, לא יודעת, עשרות אנשים ביום אני רואה, אז אני חושבת שאני, כמובן שאני משתדלת לדייק, אני לא יודעת כמה אני מדייקת. יש כאלה שמתקשרים, שמשאירים הודעות, שתודה. יש כאלה שחוזרים למחרת ואומרים תודה, ושוב, אני משאירה את הטלפון שלי לכולם, אף אחד לא מתקשר באמצע הלילה או שום דבר, אף אחד לא מתקשר לבקש עזרה. מאוד אני יכולה לספר לך. סיפר כל כך הרבה, במיוחד בין השורות, בין השורות יש הרבה. רציתי לשאול אותך עוד דבר, את לא פעם הזכרת בודליה. מה הניסיון שלך עם בודליה בשלושה השבועות האחרונים? ואם את יכולה לתת מהניסיון שלך טיפים מתי אקונייט, מתי בודליה, מבחינתך. כשנתתי בודליה לאנשים שפנו אליי בחרדה, זה לא עזר לי מספיק. נתתי להם אחר כך אקונייט או ארג'נית או ארסניקום. זה לא עזר מספיק, זה כאילו בשביל הטראומה הנוראית הזאת, הרגשתי שזה לא עזר מספיק. בשבילי, לפעמים אני לוקחת בודליה בשביל עצמי. אם אני נמצאת בפגישה עם מישהו, אני מקבלת טלפון בזמן הזה באיזושהי ידיעה לא כל כך טובה, אני רואה שיהיה לי קושי להמשיך, אני שמה לי בודליה אחד עם הלשון ואני ממשיכה. אז יש לי איכשהו הרגשה שבשביל הפתאומיות והטראומה הזאת זה לא מספיק. למרות שאני כבר שנים משתמשת בבודיליה, לפעמים אני מרגישה שזה מגוחך כמה שאני משתמשת בבודיליה. אני שמעתי על בודיליה פעם הראשונה בסמינר של אליס טימרמן לפני המון שנים, זה היה בהרצליה. היא הייתה קצת פחות מאורגנת על עצמה בסמינר הזה, התנהגה קצת אחרת, ודבר ראשון שהיא דיברה עליו היה בודיליה. והיא סיפרה שהיא עשתה פרובינג על הבודיליה, כי הייתה לה מטופלת עם MS שסיפרה לה שהערוגה של הפרחים שלה, מקום מסוים בתוך החצר, זה המקום היחידי שאין לה כאבים. ואז היא עשתה על זה את הפרובינג, והיא סיפרה לנו אז שזה מטפל בטראומות של דורות קודמים, ואפילו בגלגולים קודמים. ואמרתי לעצמי, הומואפתיה, הומואפתיה, אבל עד כאן. וכמובן שהמקרה הראשון שהיה לי כשחזרתי הביתה, זאת הייתה ילדה שנטשו אותה בגיל חצי שנה, והייתי צריכה להביא בודיליה מחוץ לארץ, וככה התחיל הרומן שלי עם בודיליה. ומעניין שהבן אדם היחידי שהרגשתי שהוא עשה פרובינג לא קל, הבודיליה, היה על עצמי, שלקחתי בודיליה סתם כדי לבדוק, וזה החזיר לי זיכרונות מלפני המון שנים, שממש לא רציתי להיזכר בהם שוב, אבל ראיתי שאחר כך זה הבריא אותי, כי זה שם אותם הצידה וכבר לא התעסקתי אותם יותר. וואו. זה מה שאני חוויתי, אבל עכשיו, אני נותנת את זה כמשהו נוסף, אני מתייחסת לבודיליה לא יודעת, כרמדי מטריה כזאת מיזמטית, שלכולם בדורות קודמים, בגלגולים קודמים, יש איזה שהם טראומות, שטוב שנצליח למחוק אותם. לי יש תחושה
שבודילי הזה בכל זאת אפטר שוק, ועדיין אנשים בשוק, בטראומה, במשהו אקוטי, ובמשהו אקוטי אנחנו צריכים משהו ראשוני, משהו כמו אקונט, כמו הרמידי שדיברנו עליהם. ובודילי זה כבר משהו שתמון במערכת, זה משהו יותר עמוק, זה משהו שצריך להוציא משם. זאת ההרגשה שלי, כמובן אנחנו נאסוף את ה... חומר ונחלוק, זה למה אנחנו עושים גם שיחות כאלה. ואני חושב שיש עוד סיבה למה אנחנו עושים שיחות כאלה. קודם כל להגיד לך תודה ולכל מי שבשטח, ושנמשיך ושיהיה לנו כוח לעשות מה שאנחנו עושים, ויבוא יום ונשב ו... אז נחשוב על מסקנות, על איך לעשות את זה יותר נכון. מבלי ספק שעכשיו אנחנו עושים את זה מכל הלב, וזה הכי טוב שאנחנו יכולים. ועל כך תודה, משה, תודה רבה. תודה רבה לך, חמוד, תודה רבה לך, אתה עושה כל כך הרבה, אני לא אוהבת להיות מול המצלמה, ואמרתי, יאללה, רומא ביקש, אני לא אגיד לא, באמת, תודה רבה. ואני מקווה שלא נצטרך להשתפר, אני מקווה שלא יהיו יותר אירועים. זאת התקווה שלי. אמן. יאללה, אמן. תודה, תודה לכולם. תודה.